יושב-ראש סלש, רמי נשמל, רב נחת אלוח של אלוהים, רפאל הכהן בן זינה. אוקיי, רבותיי, רצוף תיב חוזל, דלוק תיב ג'בי, פסטריין אלושקר, עובד דורי, עם ישראל תורה רבה ג'בי רבה. אוקיי, צריכים עוד תיב חוזל, עם זנה, עם מרדה, עם בצ'ה, עם דוקטרה בויד, עבי הזנה בויד, לשלוח מנות נשיאני כי בויד, פדר קטעי הקטעים, מרדה מרדה, זן בזמבר. פסר בצ'ה, פסר בצ'ה, בוסר בצ'ה, בוסר בצ'ה. יאקטה בברום, דאגה מיכוי, בידות הסדה פעש תקרם, ותרום מכי אין פרבלם מוכי. הנותן להפריש מזמסר כספים, תרום מכי חוזר, אם אין פרבלם ההמין, ברורם, ההמין, ואי מעשה למבר. תרום מכי נה, נמדת לי, המעשה, מי שקרם את אני, יגום, נא שקלים, נא פדר קרם, המעשה בורם את אני, שני מתנים. אוקיי, תרום מכי, מצווה בדברי קבלה לאכול סעודת נאה ביום פורים. מצווה עסקים ביד ולא תפילים בה, אחותי חשורי חוני. אחותי חשורי חורי ביד. שבע, בשר, גוש, גוש, מיה, נותן לברך מהגבוהים על הגויים. וזכו לתורה תונח ורדם בעני הגזל. לא זכורים בה. לכי אגר, חורי אגר, בתרתר תשובה, תוכזים מגיע, על הנשיא הפרוחון מגיע, במה מרדכי ואסתר מגיע. אגב נון לחולי אגב, תונה מגי. פעיתם אגב תוני אגב, בבתי בבודאי בבודאי, חוני בתרתר. אגב נה, אגב אגב, תוגלון לקרדי. חייר ואיניש, נמסומי, בפורים, עד לא ידע בין אבו רמון לברוך מרדכי. עודם מגון שקרן לו שאגב, בו יד דונה כמגון, בו יד, חסובי מרדכי צ'ענה, חסובי אומון צ'ענה, או נזנאי. אומון צ'ענה, נעוד פיים. מרדכי צ'ענה, אגב בני אגב חוזר, מם, שיל, רש, שיל, דלת, דוסטו צ'ילו, צ'ור, בו, כף, דוסטו שסטו, צ'ור, יוד, דל, דוסטו דו, אפלודו צ'ור. דוסטו אפלודו צ'ור עם מרדכי, הומון צ'ענה, מם, שיל, נון, פינג'ון, נון, פאנ. נו זה פעם, תוי נחסוק, נהגה במהלת כתוב, הוא שהם נהגה חסוק על זה, נהגה, תוי זה פס, משהו. נגד נלו שבא. אבל נהגה חסוק על זה, תוני. תקשור חסוק, תריזג, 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 עוד מעט נודו ממנו שענקים ומקים בעד מס שלי, בעד מדרון, והוא מתחיל בפרפה שם, נשים חייבות במצוות סעודת פורים, כשם שחייבות כשעת מצוות פורים, שאף הן היו באותו הכניס. זרם בעבזת נבויית, ארוחות חורן, נותן נעורר גם בועד, תורי מרדוק תלגי בחזם, או שלגי בועד. נלושה. נראה, מה זה נושה? לגיד זרים מרדוק, טיפטי נשאר ממושן בועד. לחיים, לחיים, כדו הג'ון, לחיים, לחיים, כת חמצו הג'ון, וכתה ג'ינה זה המחס ושלום, יאוזנום, דורי, מונו המש. זנוע בזנוע, בגול לחיים מגון, מרדו ומרדו מגון. מרד בזן בחר לגיל לחיים, שחוי דובתה. נעזן, חודרם מרדו ושחוי דובתם בה. חייתם תראו מגי חוזיר, האוכל הוא גאו בפורים, או בפירות שבעה ימינים, שבצום הישראל, אינו מזכיר מהמירות בפרקה מין שלוש. שבריך אחר, חיל השוטה, שבתי מאגר, חוזים מזרון מאחורי האגר. יא חוזים מאחורי האגר, מבואי כי עמו ישראל נום דורה. חולמו, הנור, אנגור, אנג'יל, הולכים בושה אגר. שורנו בעמים בעתיקי ברכוי דומגי, תורם מגי, נמת אני בעמינו בר על ניסים גוי. בעבר זה, זה. אוקיי רבותיי, מודיעים לכם, אתם מכירים רבותיי, עם זאת, זעם מגרה, פרדן מקונה, כי נורש זינדם עונה, אני יכול להכיר חוזי, תרום תגיד בעוזם, בריאה וריביה פנה. תרום מגי, מודיעים צ'אנס שכני מהחברה מדענים בו. ובהחברה צ'אנס על בדן, יקס דוויס. שלצול הבדן, כי עומדי זן גרפתה. שלצול, אני מהייתי. עלי, אמור את דיני החשולף עמדם, מהורו, וואי,
שאולוב, יקטו הורו בדן, בחולם בך יאותן. אני קראת שיל סלם מן היוחתה. נקים יואן את שיל סלבון, עושה קריג לפיסר, הייתה אומן יפסיגמה. וגם סטנגי, אמין רבי החיבות, שיל סול תורו נכון די. שיל סול. בגלגולי המין גלבי החיבה, המין עודם דגי. רמחל. רמחל, בוא שלב. שיל סול עודם דגי שוב דפונת, מי שווה בכל אימו. רואה בכל אימו נשתו של הנזנאי. רבי החיבות, אוסטון בזימל על זה. שכב עודם בודם. שיל סול תורון נכון דין, עומדם בגלגול שלו בזקוין שווה מיסוי. מה זה? הבנת? רבי עקיבא נפטר בגיל 120, נכון? זה כמה אנשים, שיטני לודים, אומר ליסוד בצלם. אבל הוא לא למד תורה 40 שנה. רמחל בא בגילו שלו. 40 שנה, רמחל. והוא קבור על ידו, המו חוזים, חומרו בשם, בכניה מוחרפתי. מי תוקד את שיבור רבותיי? בדרגוי בולולום, פקד לי פוזנה, תורו חונים, כנסובים, מצווה ביורים. הלכתם מסוואי, אמית הרב דודיקי, פיוסו של רבי עקיבא, שכם מגורי רבי עקיבא, זה לא שונה? רוזי קרדם. מסכת נדרים, מסופר על רבי עקיבא, שהיה רועה כל בצבא. ראתה רחל ביתו של כל בצבא, שהוא צנוע בעל מידות טובות. רבי עקיבא, פשי כל בצבא, תיקה עוד עמדה, מילה נרבו, איכז? בר רואה, שופוני מקרה. רחל דידן כי אם בצ'קה חרושי נוי שירתי עשתה. שירתי בגיתון, סבוי סבדה, סבוי סבדה. קאצ'י סבדה. מה גוב אומר עכשיו? הוא נוקפתה כי אם בצ'ק גוס פעם שופון, חונה שלא יודעת, הוא יבוא חרושי שירתי. מושי מגיעים? סרטו חבלי דורה, סרטו חונה דורה, מושין דורה, פול דורה. מנספרה שאומרים בו צ'רטי, חרושי צ'רטי. מושבים, פטרקי מנים בו, כניח תאי שחילה, לילה קייר, לילה נסתר. נוכנו שחילה, פשיבורי יו פשיבורי נסתר. מויו שחילה, פשיבורי יו פשוזר נסתר. מפרביליים וישי כתוב נדקור נסתר. זה מגיד בויית בין חרק שרטי ורצ'זיזני. שבהר מגיד בועד דונקי עמו כבאי. רחב דנקי אין דמם בעשי אופתן, דמם חרק דרש נאו גופתן, דמם דקבין שתקון נסתק מה בוטו מרסם. איבי אופתן, רחל בוטו מנקי מרשו אופתן, תוקי מיש אופתן. מה בוטו מרסם, תומר מגר אופתן. אם יתקדש לך תלך לבין המדרש ללמוד תורה, מה בוטו מרס אמרתן סוסלו יגד תורף תורו חוני. שלצול את זה מרדה. שלצול את מרדה. אמר לה, כן. מה גו הום יכולה? נתקדשה לה בצנאה, שמע כלבה סאובה, והוציאו מביתו, והדירה הנאה מכל נחסה. תדעי דוקטרה כפעם דאגי דוקטרה שוק הרדן. ופתאגיד בטובו אוסור חרום אהמי חוני, מן טובי הום צגרי. מן בטובו איש שלם איתם, איש שלם איתם. מן בטובו הטובה, איתי בוחדים גרם הונדר הונדם. שואל, נביא חולם בינה מפצון את זה. אוח, קלה. ואני מה הייתי? שוק הלבת שלה. שקול גם דגלי. מובר את רבא זה ניעוד, בגלל אורדה. מובר חולה זה ניסי, היה אורדה. מובר זה ניעוד, סיטרה אורדה. שווה דעת גרון את זה. ‫אה, הוא פתאום שאתה בודק כי הוא שופון בודק. ‫שופון. ‫הלכה ונסעה לרבי עקיבא במועד החורף. ‫היו יושנים במדוון, ‫והיה מלכד התבן מתוך הסערותיה. ‫יקטה חומרתן דורני גרש בה, ‫אבו חולו בולי. ‫קאבה. תגוי רחל מחסק, אמוי רחל, נוהג כיום יקדקין רחל למבושה, וכולם מופתר. תוזה. אה? תוזה כולם מופתר. שנייה, לא משה, שמו שנייה, לא משה. אמר לה,
אלמלא היה בידי אפשרות, הייתי נותן לך ירושלים של זהב. אגב פולמן אושלם בתומת תול ג'יב ירושלים מקדמת תילה. לכי פולה דרם ג'רק מרח אלג'ון. אחר מסופר בירושלמי, מעשה בריבי אחר.